השאלה של למה לא לצייר היא השאלה של לנסות להטביע את עצמך, כי רק אם אתה מרגיש את האיום הזה, אתה מושך את עצמך בציצית ויוצא משם מישהו אחר. המנגנון הזה של, נורא טועים בדבר הזה, חושבים שנגיד הציור מת זה איזה מין מסקנה היסטורית, או מסקנה עיתונאית, או מסקנה, בכלל מסקנה, זה בכלל לא מסקנה. זה אמצעי לרענן את הציור ולהגיד עכשיו נעשה ציור אחר. עכשיו אני מטביע את עצמי בביצה, בפעם הקודמת החזקתי מעמד 2 דקות, עכשיו אני אהיה 2.5 דקות. ואם אני אצליח, אני אוציא את עצמי, אבל זה יהיה איש אחר. זה יהיה איש שהיה בביצה 2.5 דקות. זה משהו אחר לגמרי. ואין דרך אחרת, מפני שהאימה של לעשות דבר שהוא חסר ערך היא כל כך גדולה, שאתה צריך מדי פעם לנסות להטביע את כל המנגנון הזה.